והיום עושים את אתגר הבום, כל אחד בוחר 3 צ'יפסים, הראשון שבוחר את השלושה שהשני בחר נפסל. יאללה. טוב, אני ראשון. איזה מספר? 2? אתה מסתכל? בום, בום, בום. טוב, סיימתי. מה? טוב, אני הולך על האמצעי. בום! בום על הראשון. הצלחת. אוי, שכחתי. אתה בסדר, אתה בסדר. סוף על הכדור. נו, נבחר כבר! הצלחת. למה אתה לוקח את זה כזה אישי? תיקח, והרמת. הצלחת. אין, אני פצצה בזה, אה? מה אתה עושה? שואל את הצ'יט. טוב, הוא אומר שהסיכוי הכי נמוך זה זה. צ'יט, נו מה? רגע, עדיין לא הפסדתי פעם אחת? כמו שאתה איתו, מהמשחק הזה צ'יפס. בום בום הלב דופק. בסדר. לא, לא, תגיד לי, אתה אמיתי? הוא לא הבנתי מה יש לך! זה הטלפתיה. מה אתה עושה? מה, אתה לא רואה את הפצצות כאן? נו, תשחק כבר! בום! אוקיי. מה, זה לא היה טוב? לא. העתקתי אותך. ועבד לך. התלבטתי. לך על זה. יאללה, זורם איתך. רגע, מה? בום, טראח, מה קרה? הפסדת! זה סיפור מעשה ב5 בלונים? לא הבנתי. הבלון התפוצץ. זה. אתה בסדר. ניקח את זה? נראה לי את זה. שיט, הצלחת. תחשוב. בום, טראח, הפסדת. שיט!